לפני שאנחנו ממשיכים לדבר על הוצאה של שורשים מרוכבים ביחידה הבאה, בואו נדבר רגע על שימוש של נוסחת דה מואבר בטריגונומטריה. בואו נראה זהויות טריגונומטריות שמוכיחים בעזרת מספרים מרוכבים. אז הנה. שתי זהויות טריגונומטריות, האמת, די ידועות, מוכרות, מופיעות מן הסתם בדפי נוסחאות. האחת היא לסינוס של שלוש פעמים זווית, סינוס של שלושה תטא, שווה לשלוש פעמים סינוס תטא, פחות ארבע סינוס בשלישית תטא, ואחות שלה, נוסחה דואלית לקוסינוס של שלושה תטא, ארבעה קוסינוס בשלישית תטא, פחות שלושה קוסינוס תטא. שתי הנוסחאות האלה זה נוסחאות טריגו טהור. אין פה i, אין פה מרוכבים, נטו טריגונומטריה. אנחנו רוצים להוכיח את הנוסחאות האלה בעזרת מספרים מרוכבים והתיווך יהיה על ידי נוסחת דה אגב, אני אעיר, פה כתוב סינוס של שלושה תטא וקוסינוס של שלושה תטא, אפשר להכליל את זה גם לסינוס של n פעמים תטא לכל n טבעי וכנ"ל לקוסינוס. אז בואו נראה איך מוכיחים את הנוסחאות האלה בעזרת דה אוקיי, אז הוכחה. בואו נסתכל על המספר המרוכב Z, שהוא פשוט 1 סיז תטא, לאיזושהי תטא. זה מספר מרוכב, אני רוצה להעלות אותו בחזקת 3. מצד אחד, לפי נוסחת דמואבר, Z בשלישית, ה-Z הזה בחזקת שלוש, מה אומרת נוסחת דה מואבר היא אומרת תעשה 1 בחזקת שלוש, מודול בחזקת שלוש, ואת הזווית תכפול בשלוש. כלומר Z בשלישית זה 1 בשלישית, C's שלוש תטא, אחד בשלישית זה כמובן פשוט 1, אז זה פשוט סיז שלושה תטא. את זה אני יכול לכתוב, לפתוח את הסיז, cs ולכתוב את זה כקוסינוס שלושה תטא ועוד I. סינוס שלושה תטא, אז זה מצד אחד, לפי דמואב. מצד שני, אני יכול להעלות את Z בשלישית לפי נוסחת כפל מקוצר, ידועה, הנוסחה ל-A ועוד B בשלישית. מה אומרת הנוסחה? a ועוד B בשלישית זה A בשלישית, ועוד 3A בריבוע B, ועוד 3AB בריבוע ועוד B בשלישית. אז בואו נראה מה מקבלים. אז מה זה Z בשלישית? Z היה קוסינוס תטא ועוד איי סינוס תטא, זה הסיז הפתוח, את כל זה אני רוצה להעלות בשלישית לפי הנוסחה. בואו נעשה את זה בזהירות. מה אני מקבל? אני מקבל ככה, תזכרו, קוסינוס תטא זה עכשיו ה-a, איי סינוס תטא זה עכשיו ה-b. אז a בשלישית זה פשוט קוסינוס בשלישית תטא, שלוש a בריבוע b זה שלוש, קוסינוס בריבוע תטא, ועכשיו b זה i סינוס תטא, אז זה השלוש a בריבוע b. ועוד שלוש a b בריבוע, אני כותב, אז זה ועוד שלוש קוסינוס תטא, i בריבוע, סינוס בריבוע תטא. ולקינוח ועוד b בשלישית, אז ועוד i בשלישית, סינוס בשלישית תטא. למה זה שווה? אני עכשיו אוסף דברים, אני רוצה לכתוב את זה כמספר מרוכב. ממשי בנפרד, i מדומה. אז מה החלק הממשי פה? אז יש לי את הקוסינוס בשלישית, תטא זה ממשי. איפה עוד מסתתר פה ממשי? מהגורם הזה. ה-i בריבוע זה מינוס אחד, ולכן הגורם הזה תורם לחלק הממשי. יש לי מינוס שלוש קוסינוס תטא סינוס בריבוע תטא. אז כל זה החלק הממשי. עכשיו נותר החלק המדומה, זה שני המחוברים האחרים, שהם יופיעו ככפולה של i. אז יש לי משם שלוש, שלוש קוסינוס בריבוע, תטא, סינוס תטא, ומפה, מה זה i בשלישית? i בריבוע זה מינוס אחד כפול i. אז יש לי מינוס סינוס בשלישית תטא. אוקיי. אז לפני שאני עובר לשקף הבא, בואו נשים לב רגע מה עשינו פה. לקחתי את המספר המרוכב הספציפי הזה, סיז תטא, העליתי אותו בשלישית. פעם אחת לפי דמואברון, פעם שנייה, לפי זהות אלגברית, נוסחת כפל מקוצר. תזכרו מה קיבלנו, מצד אחד קיבלנו קוסינוס שלושה תטא ועוד איי סינוס שלושה תטא, מצד שני קיבלנו ביטוי ארוך, אני לא אקריא לכם אותו שוב, אני אעתיק אותו לשקף הבא. אז קיבלנו מצד אחד שז בשלישית זה קוסינוס שלושה תטא ועוד איי סינוס שלושה תטא, מצד שני, ז בשלישית זה הדבר הזה. אבל זה אותו מספר, זה Z בשלישית. מסקנה, המספר הזה שווה למספר הזה, אז החלק הממשי שלו, קוסינוס שלושה תטא, שווה לחלק הממשי שלו בכתיבה הזאת, וכנ"ל החלק המדומה. אז אני פשוט משווה חלק ממשי בנפרד וחלק מדומה בנפרד, ומקבל שתי נוסחאות, קוסינוס שלושה תטא, החלק הממשי בשורה העליונה, שווה לקוסינוס בשלישי תטא פחות שלוש קוסינוס תטא סינוס בריבוע תטא, החלק הממשי בשורה השנייה, ובאופן דומה, סינוס שלושה תטא שווה לשלוש קוסינוס בריבוע תטא סינוס תטא פחות סינוס בשלישי תטא, השוואת החלקים המדומים. תשימו לב שכבר עכשיו זה טריגו, אין פה I יותר. בעצם קיבלנו נוסחאות לקוסינוס של שלושה תטא, ולסינוס של שלושה תטא. אלה כבר זהויות טריגונומטריות. יכולנו לעצור פה, אבל לא. בואו נמשיך עוד טיפה. למה? אז קודם כל נכתוב מה קיבלנו. אלה שתי הזהויות הטריגונומטריות שקיבלנו. אני לא מבסוט מהן, משתי סיבות. סיבה ראשונה, זה לא הגרסה שבדרך כלל רואים בדף הנוסחאות, ואני רוצה להראות לכם את הנוסחה שרואים בדף הנוסחאות. אבל הסיבה השנייה, והיא המהותית, פה קוסינוס של שלושה תטא מבוטא בעזרת קוסינוסים של תטא, אבל גם סינוסים של תטא, יש שם סינוס בריבוע, וההפך עם סינוס שמבוטא בעזרת קוסינוס. היינו רוצים לבטא את קוסינוס של שלושה תטא רק בעזרת קוסינוס של תטא וחזקות שלו, וההפך לסינוס, ולכן נעשה עוד צעד קטן ונסגור את הפינה הזאת. אז מה זה הצעד הקטן הזה? כדי להגיע לנוסחאות המוכרות מדף הנוסחאות, אנחנו נשתמש בזהות הכי בייסיק, שקוסינוס בריבוע ועוד סינוס בריבוע זה אחד, לא משנה לאיזה תטא. אז עכשיו נכתוב את קוסינוס שלושה תטא כקוסינוס בשלישי תטא, אני פשוט מעתיק, פחות שלוש קוסינוס תטא, ובמקום סינוס בריבוע, אני אכתוב אחד פחות קוסינוס בריבוע. עכשיו זה מבוטא. רק בעזרת קוסינוסים. ‫ועכשיו אני יכול לאסוף חזקות, אז יש לי מכאן קוסינוס בשלישית תטא, אני אכתוב אותו, אבל יש לי פה עוד מינוס שלוש ‫כפול מינוס אחד, ‫כלומר פלוס שלוש, ‫קוסינוס תטא כפול קוסינוס בריבוע תטא. כלומר יש לי קוסינוס בשלישית תטא ועוד שלוש קוסינוס בשלישית תטא, שזה בסך הכול ארבעה קוסינוס בשלישית תטא, מינוס שלוש קוסינוס תטא, מהגורם באמצע שם. זהו, זאת הנוסחה המוכרת מדף הנוסחאות. אותו פעלול לסינוס, בשליש... של... לסינוס של שלושה תטא, אני כותב שלוש, קוסינוס בריבוע, אני מחליף אותו באחד פחות סינוס בריבוע, וכל השאר משאיר בלי לגעת סינוס תטא, פחות סינוס בשלישית תטא, אוסף שוב גורמים דומים, אז יש לי מפה שלוש פעמים סינוס תטא, אותו אני פשוט כותב. ואז יש לי מינוס שלוש סינוס בריבוע כפול סינוס, כלומר מינוס שלוש סינוס בשלישית, מינוס עוד סינוס בשלישית, ובסך הכל מינוס ארבע סינוס בשלישית תטא. אלה הנוסחאות הטריגונומטריות לקוסינוס של שלושה תטא ולסינוס שלושה תטא, המוכרות מדף הנוסחאות, הלמוש. הוכחנו. אז אוקיי, ראינו קצת ארוך, אבל בעצם לא עשינו משהו מאוד מאוד מתוחכם, אתם יכולים להסתכל על זה שוב זריז ולראות שבעצם הרבה שורות פה בוזבזו כדי לעבור משקף לשקף, בסך הכל הוכחנו זהויות טריגונומטריות בעזרת מספרים מרוכבים. זו הפואנטה, זה החשיבות הנוספת של נוסחת דמואבר מואבר מחוץ לעולם של המספרים המרוכבים.